אמש בוצעה פריצה על ידי יחידת הסייבר שלנו למחשבו של פעיל דאעש בשם אברהים עבדאללה, שהצליח להבריח מטען לארץ ומתכוון לבצע פיגוע היום בישראל. אל דאגה, זה רק משחק, יותר נכון הדמיה שיצרו בשבק, ניסיון להמחיש את העבודה שלהם לסיכול טרור. וזה מה שראה היום דרך משקפי המציאות המדומה האלה, כל מי שהגיע לדוכן הלא שגרתי הזה של השבק בכינוס סייברטק בתל אביב, תחת לחץ זמן הם היו צריכים לסכל ניסיון פיגוע של פעיל דאעש בתל אביב. מערכת זיהוי הפנים מאשרת שהצלחתם למצוא את אברהים. שימו לב לפרטים נוספים שהמערכת זייתה. המטרה מבחינת שבק למשוך עליהם את אנשי הטכנולוגיה הכי טובים. אנחנו בשנה האחרונה סיכלנו התקפות סייבר כנגד מערכות ישראליות מכיוונים שונים ומשונים מכל העולם. נכון להיום היכולת של יריבים לקצר תהליכים, לרכוש טכנולוגיות פורצות דרך שבעבר לא היו יכולים, מחייבות אותנו להיות הרבה הרבה יותר טובים מאשר היינו בעבר. אני חושב שברור היום לכולנו שהשבק כארגון דינמי, שנחוש, חותר למגע, רוצה את האנשים הטובים ביותר. אך טבעי הוא שנמצא את עצמנו בכנס, מציגים את כל התחרותיות הרבה שיש לנו אל מול אחרים בגיוס כוח אדם, כדי שנוכל להמשיך ולשמור טוב על מדינת ישראל. הנה כאן במציאות המדומה היו צריכים המשתתפים לאתר מטען שהוטמן לכאורה בנמל תל אביב רגע לפני הפיגוע. המטען לא שם, חפשו במקום אחר. האיומים בסייבר כבר ברור הולכים וגדלים, בהתאם גם הרצון לגייס את המוחות המבריקים ביותר, למשל החיילים והמשוחררים הטריים מהיחידות הטכנולוגיות שמסתובבים כאן כמו סחורה חמה בשוק, אבל ממש לא רק הם. עם המשכורות הגבוהות בהייטק ופנטזיית הסטארט-אפ הישראלית, ברור שזה לא פשוט. אנחנו נותנים להם בראש ובראשונה אתגר, הדבר השני ציונות, שלישי זה ערכים, הדבר הרביעי אנחנו מתמודדים ויכולים להתמודד היום עם מה שנותן השוק האזרחי, בחוזים מיוחדים ובהטבות מיוחדות. כיום אחד מכל ארבעה עובדים בשבק הוא איש טכנולוגיה, אגב, על המשימות האמיתיות, הדילמות והשימושים למעשה של היכולות והידע הטכנולוגי, מדברים כאן מן הסתם הרבה פחות.